גבירותיי ורבותיי, צהריים טובים. בשם מכון שכטר אני רוצה לברך אתכם עם פתיחת הכנס הבינלאומי הזה על חיבוריו, פועלו ותרומותיו של פרופסור אברהם יהושע השל, זיכרונו לברכה. הבוקר בהלל אנחנו אמרנו את הפסוק, זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו. אני חושב שאפשר לומר את הפסוק הזה גם לגבי הכנס הזה, שאנחנו מקיימים כנס על השל בעברית בירושלים. אני לא יודע אם אי פעם היה כנס כזה, אבל זה דבר די נדיר, ואנחנו מאוד שמחים לארח את הכנס הזה יחד עם מכון ון ליר ובשיתוף פעולה עם כל המוסדות הרבים הרשומים בדפים. אני לא אחזור על המוסדות שם אני אשכח מישהו. כידוע, בארץ ישראל, במדינת ישראל, במשך זמן רב פועלו וספריו של פרופסור השל היו די מוזנחים. אכן היו שני תרגומים של ספריו בסוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70, של השבת ושל ישראל הווה ונצח, הודות למאמציו של פנחס פלי. אבל במשך הרבה שנים הרגשנו שחסרים תרגומים של ספריו של פרופסור השל לעברית, ובוודאי עיסוק ודיון בדבריו. בסוף שנות ה-70, כשהייתי תלמיד לרבנות ב-JTS בניו יורק, מכיוון שהמוסד הזה לא היה קיים, אני כתבתי מכתב כמדומני בעברית לפרופסור גרשון כהן, זיכרונו לברכה, ואמרתי שאנחנו חייבים לתרגם את ספריו של השל וגם של גדולים אחרים של JTS לעברית, מכיוון שכידוע ספרים שלא מתורגמים לעברית או לא מופיעים בעברית בסופו של דבר מוזנחים ונשכחים. ונתתי כמה דוגמאות כגון כתביו של רב סעדיה גאון. לדאבוני זה לא קרה באותה תקופה, ולפני למעלה מ-20 שנה קיימנו פגישה כאן במכון שכטר יחד עם פרופסור ישראל לוין, פאצ'י, פרופסור אברהם שפירא ואחרים, ושוב תכננו לתרגם את כתביו של השל לעברית. אמנם זה לא קרה אז, אבל לאט לאט בשנות ה-2000 הדבר התחיל לקרות עם תרגומו החדש של ספר השבת של השל של דוקטור אלכסנדר אבן חן, שיצא לאור בשיתוף פעולה של מכון שכטר וידיעות אחרונות, עם התרגום של אלוהים מבקש את האדם בהוצאת מגנס, הודות למאמציה של פרופסור רבקה הורוביץ, זיכרונה לברכה ואחרים, והקובץ של מאמריו, אלוהים מאמין באדם, שיצא לאור ב-2011, הודות למאמציהם של חברים רבים, כולל פרופסור אברהם שפירא, דוקטור דורה בונדי, דוקטור מיכה גודמן ואחרים. ועכשיו אנחנו מגיעים לכנס הזה כדי שחוקרים מן הארץ ומחו יוכלו להשתתף ביחד, ללמוד ביחד, לדון ביחד על כתביו החשובים והרבים של פרופסור השל, וכדי שדבריו ורעיונותיו וחלומותיו יהיו מוכרים לציבור הישראלי הרחב. ולכן אני מודה שוב לכל המוסדות ולכל היחידים, ושוב אני לא אמנה את כל השמות, שארגנו את הכנס הזה, ומי ייתן שכתבי השל יהפכו לנכסי צאן ברזל שמחשבת ישראל במדינת ישראל ושל החברה הישראלית בכללותה. תודה רבה. צהריים טובים, קוראים לי גבי מוצקין, אני ראש מכון ון ליר, וכמו עמיתי, אחד התפקידים שלי זה לפתוח כנסים. אני פותח איזה בערך 10 כנסים לשבוע, ואני תמיד צריך לחשוב על מה יש לי לומר. פה אני רוצה לחלק איתכם משהו שיש לי לומר. הרי אני אתאיסט, וכאתאיסט, ואני אגיד לכם גם למה אני אתאיסט, אני יכול להאמין שיש מישהו בהתחלת הדרך שברא העולם, וקשה לי מאוד להסתדר עם זה
שיש מישהו שאכפת לו מאיתנו, ששם עלינו, שאכפת לו על משהו שקורה לנו, ושיש איזה תוצאה, יש איזה תוצאה לדברים האלה. ואני חושב על זה מפני שלפעמים יש מענה לשאלה הזאת בתיאולוגיה. דווקא בתיאולוגיה ולא בפילוסופיה, והסיבה היא שהפילוסופיה מתעניינת בטיעונים, בארגומנטים, במבנה של טיעונים, ולא כל כך אכפת לה אם יש לך משהו חכם או טיפש, לומר כל עוד שזה הטיעון הוא טוב. לא כך בתיאולוגיה. התיאולוגיה בנויה סביב מה שקוראים אינסייט, ולא טיעון, מה שקוראים ראייה לתוך עומק הדברים. ואכן אני מוצא שבכתביו של הרב אברהם יהושע השל יש משהו כזה, ואני רוצה לחלוק איתכם עם זה, כי הפתרון שלו לבעיה הזאת זה שהאל, שהוא הרי אי אפשר לבטא את שמו, הוא מחפש את האדם. הוא מחפש את האדם כעיקרון אקטיבי, ואחרת אין לזה שום מובן. עכשיו, אם הוא מחפש את האדם, יש לזה תוצאות. מפני שאם הוא מחפש את האדם ויש בנו משהו שהיינו אולי קוראים לזה, אם כן, שיכול לקלוט את זה, משהו אולי קצת אלוקי בעצמנו, אז היינו יכולים להגיד שהאדם חייב לחפש את האדם בעקבות זה, או את הזולת בעקבות זה, שהאל מחפש את האדם. כך אני מבין אחת התפיסות העמוקות של מה שהשל ביטא. לנו במכון ון ליר זאת גאווה וכבוד לעשות כנס להמשיך את התהודה ואת האפקטיביות של דבריו, כי אני חושב שיש הרבה ללמוד ממנו, הרבה לדסקס בפולמיקה איתו, כמו עם כל אחד. ויחד עם זה אני כולי שמחה שהצלחנו לעשות את הכנס הזה. אז אני מברך אתכם, אני מברך את המרצים, שיהיה לכם 4 ימים של הנאה צרופה. תודה. קוראים לי ארני אייזן, אני עומד בראש ה-JTS, ואני שמח להוסיף את ברכותיי לאלה של גבי ודוד ומוריציו. כידוע, השל, פרופסור השל לימד ב-JTS יותר מ-20 שנה, עד אולי 25 שנים? 25 שנים, כן. סוזי, סודנה, תודה. והשפיע עמוקין על דור שלם של רבנים, מחנכים, מנהיגים של הציבור היהודי, פעילים באותו ציבור ומעבר לציבור היהודי, בחברה האמריקאית כולה. אני מסתובב בכל רחבי ארצות הברית ונתקל באנשים שמודים לי על השל. זאת אומרת, thanks to JTS, thank you Professor Heschel, thank you for all he did. And הייתי בריברסייד צ'רץ' לפני כחודשיים, ואנשים ניגשו אליי עם עדות כזאת, עם עדות שאיך שהשל שינה את חייהם, אנשים לא יהודים, פגשו את השל בריברסייד צ'רץ' ועד היום הזה זוכרים אותו באהבה ובתודה. אני צריך גם להוסיף שאני אסיר תודה להשל באופן אישי מאוד, לא רק על הספרים שלו ועל התמונה המפורסמת הזאת של השל צועד בסלמה אלבמה יחד עם מרטין לותר קינג וראלף אברנאטי ואחרים, אלא על שיחה בת שעתיים שהשל שערך איתי השל ב-1971, והשיחה הזאת שינה את דרך חיי. It changed my life. לא כל כך מן המילים שהוא אמר לי, אלא מן הדוגמה האישית שלו. איש חכם כזה, איש מלומד כזה, איש פעיל בעולם, איש praise with his feet. לראות יהודי כזה, אם אתה יהודי צעיר ואתה חושב על אורח החיים שלך, ואם אתה רוצה להיות יהודי רציני יותר, ואתה פוגש את השל, מה הוא אמר לך? איך הוא מסתכל עליך עיניים אל עיניים, פנים אל פנים? הוא עשה את זה עם הרבה אנשים, וכולם ייתנו לכם את אותה העדות שאני נותן עכשיו,
שהוא שינה את חייהם, ולזה אני מודה לו מאוד. אתם יודעים שבארץ שרים את השיר של חנוכה, מי ימלא על גבורות ישראל, עם שורה, אני חושב, הן בכל דור יקום הגיבור, כן, גואל העם, נכון? הן בכל דור יקום הגיבור, גואל העם, ואצלנו זה אחרת, In every age, a hero or sage arose to our aid. ובשביל הדור שלי, בשביל הדור שלנו, השל הוא גם ההירו וגם הסייג', סייג' אז הירו, הירו אז סייג', כן? שאדם יכול להיות שני הדברים יחד, זה משמעותי ביותר. הוא לא רק חוקר נביאים, לא רק כתב ספר על נביאים, הוא היה בעצמו מעין נביא והופיע ככה להמון אנשים יהודים ונוצרים כאחד, גם בחוץ לארץ וגם בארץ. ולכן אני מאחל לנו, השאיפה שלי מן הכנס הזה, שנקדיש לכנס הזה לא רק את המוח שלנו ואת החשיבה שלנו, אלא כל הלב, כל הנפש, כל מאודנו, ושנצא מפה, and we will pray with our feet. תודה רבה. לב, לב, pray with our lives. ערב טוב, אתגר להיות הרבים מהמברכים. מה נשאר לי להגיד? אז האמת שקודם כל אני מאוד שמח שסוף סוף אשל עלה לארץ ואנחנו יכולים לקרוא מספריו גם בעברית, שזה דבר חשוב, אפילו שאני חושב שעדיין הקהל הישראלי לא גילה את מהותו וגדולתו של השל. סיפרתי קודם לסוסן השל שהשל זה הסבא הרוחני שלי, היה רב של רבי, הרב מרשל מאיר, שעליו אני אדבר מחר. אז אנחנו גדלנו בסמינריו על השל, וצריכים להגיד שהשל היה מורה של רבנים, לא רק של הרב שלי, אלא מורה של רבנים, וגדולתו זה שהיה פילוסוף, וגם היה רב, וגם היה מורה, זאת אומרת, הוא לא היה בתחום אחד, אלא בתחום מאוד רחב. ואנחנו מרגישים את השפעתו של השל גם בתנועה שלנו בארץ. אתם יכולים ביציאה לקחת אחת מהחוברות שכתבה דווקא עמיתנו תמר אלת אפלבאום, ואתם שם תוכלו לקרוא על השל בין השורות, איך הוא משפיע על האידיאולוגיה ועל הפילוסופיה של התנועה שלנו בארץ. אני רוצה באמת לסיים עם סיפור קטן על השל, ואני מאוד שמח שראיתי את נעמה, איפה נעמה קלמן? ושהסיפור זה סיפור שקראתי, שמספר ג'ק רימר על השל עם אבא שלך, זכרונו לברכה, וגם עם לוי. ומספר ככה, הרב לוי קלמן והרב השל, שהתאחרש בילדותו של לוי בבית הכנסת של JTS. אביו של לוי, הרב וולף קלמן, שזכרונו לברכה, שהיה אקסקוטיב וייס פרסידנט אוף הרבינג אסמבלי, אמר ללוי שאסור לו להסתכל במהלך טקס ברכת כהנים, כי נוכחותו של אלוהים אמור למלא את הבית כנסת. כמובן לוי, כמו כמעט כל ילד, מיד הגניף מבט בכהנים בזמן שהטקס התרחש. אביו אמר, אבא, אתה אמרת לי שאסור לי להסתכל כי אני אמור לראות את אלוהים, אבל במקום זה כל מה שאני רואה הם גברים, אז איפה אלוהים? אולי זה בשבילך התשובה. הרב קלמן ניצל משאב גדול, נוכחותו של הרב השל בקהילה. כאשר הילד הציג את שאלתו, אביו לא אמר, הנה אני הסמכות. במקום זה, וזה מראה גם הוא חכם, הוא אמר לו, השאלה מצוינת, ושאני צריך לפנות לרב אברהם ישוע השל. כאשר לוי פנה לרב השל עם השאלה, איפה אלוהים? הרב השל ענה לו, לוי, אם מה שאתה רוצה לעשות הוא לראות את אלוהים, אתה צריך להסתכל במראה. אבל אתה צריך להסתכל מעבר לפנים שלך. אתה צריך להסתכל עמוק בתוך עצמך. ואם אתה עושה זאת, תראה שיש ניצוץ, ניצוץ של הקדושה של אלוהים, כי הוא שם. וכשאתה מסתכל על אביך ועל אמך ועל החיות שלך, וכשאתה מסתכל על האנשים שאתה פוגש אין בתוך הקהילה וברחבי העולם כולו, כל אחד מהם נברא בצלמו של אלוהים. יש שם ניצוץ של קדושה נוכח בכל אחד ואחד מהם. הרב השל מיהר להוסיף, עם זאת,
הבעיה לוי היקר היא שרוב אנשים שוכחים את האמת הזאת והניצות של אלוהים נותר נסתר, נשכח וחבוי. המשימה שלך לוי היא לחשוף אותם הניצוצות של הקדושה שהם חבויים, ואתה יכול לעשות זאת דרך שמירת המצוות. דרכן אתה לוקח ניצוצות מוסתרים מאדוני ואתה הופך אותם לגלויים לעולם. אתה יכול להזכיר לאנשים שהם נבראו בצלמו של אלוהים. ככה הוא אמר, ואני מקווה שכל אחד מאיתנו יצליח בדרכו למצוא, לחשוף את ניצוץ של אלוהים בכל בן אדם.